שלום לכם, אנחנו עם מבזק מיוחד בעקבות מה שנראה עכשיו כוודאי פיגוע במרכז ירושלים. פיגוע במרכז ירושלים, סמוך לשעה 15:00, נשמעו שלושה פיצוצים במרכז הבירה, במדרחוב של רחוב בן יהודה, ליד פינת רחוב בן הלל מול קפה אתרה החדש. בכל הנראה יש כמה וכמה נפגעים במקום, כמו כן עדי עירייה מדווחים על הרס רב. הגעתי לפה ממש זמן קצר אחרי הפיגוע וכל המקום הזה היה נראה כמו איזה בלגן מאוד מאוד גדול, אבל הדבר הכי קשה ששם פתאום ראינו שעומד שם הראש, היה שם פשוט ראש בחתיכה אחת, זאת אומרת זה היה דבר מאוד מוזר, היה נראה כמו ראש מאוד צעיר, העיניים, הכל היה במקום, הם היו כבר קבועות, אבל הם בכל זאת הסתכלו הצידה ככה, זה נראה כמו איזה, כמו בפסלים היוונים, זאת אומרת, כתף אחת חתוכה מכאן וכאן, זה היה כזה נוזל מדם. עכשיו, הלכתי כזה מסביבו, והזמן קפה. בהתחלה חשבתי שזה ילדה, אז חשבתי שזה אחת הילדות שנהרגו, כי הודיעו, אנשים היו עם רדיואים ואמרו שהיה שמועות ככה שזה ילדות נהרגו. אני זוכר שככה הסתובבתי סביבו ככה כמה פעמים, בסופו של דבר באו והרחיקו אותי ככה, מישהי באה ועם היד, שמה לי את היד על הראש והרחיקה אותי, אבל בדיעבד דבר לי שזה היה הראש של המתאבד שעשה את הפיגוע. היו פה את הקבוצה הרצינית שעמדו, סגרו את האגרופים שלהם וצעקו מוות לערבים. הרבה פעמים זה קורה באירועים האלה. והייתה תגובה מאוד מאוד מהירה, שאנשים שגרים פה למעלה, כנראה אז הם באו עם שלטים גדולים של שלום עכשיו, פשוט הוציאו אותם מהמרפסות, שלום עכשיו זה היה מין אחד מול השני. Eight deaths. The toll of the bombing in Jerusalem on September 4th, 1997. Five Israeli civilians and three Palestinian suicide bombers. Among the Israeli victims were three teenage girls. The oldest Palestinian was 25. A month earlier, two other human bombs exploded at a market, killing 18. Suicide attacks started in 1993, along with the peace process. Within 5 years, 27 young Palestinians had put an end to their lives in suicide bombings in which 175 people, mostly civilians, have been killed.
חמישי, ואני נסעתי להביא את אמא של נורית משדה התעופה, חזרה מארצות הברית. איך שיצאתי מירושלים, שמעתי בחדשות שהיה פיצוץ. צלצלתי הביתה, ונורית בכתה בטלפון וסיפרה לי שחבר של גיא ראה עץ מדרי יורדת למדרכו. והיא לא יודעת שום דבר, והיא מאוד מודאגת. הרגשתי איך הפחד זורם לי בדם, ככה מטפס לעבר הלב בצורה שאף פעם בחיים שלי, אפילו לא במלחמות שהייתי לו, זה פחד מוות. אני ברגע שאמרו לי, אני ידעתי שזה זה. אז חיכיתי עוד רבע שעה עד שהתחילו להראות בטלוויזיה וראיתי אותה על אלונקה. אבל ראו את הצד הלא פגוע, ראו את הלחי, מהגב. אז רצתי מהר מבית חולים לבית חולים, אבל אני ידעתי שהיא איננה כי היא לא טלפנה. מאוד אחראית הייתה. ידעתי שאם היא לא מצלצלת, היא איננה. אין דרך אחרת. אם היא לא מצלצלת, היא איננה, או שהיא בדרך להיות איננה. ורק קיוויתי שאני אגיע אליה בזמן, נגיד ככה, שאם עוד יש לה משהו לחיות, אז אני אגיע. אפילו אני זוכרת, רצתי ואחר כך חזרתי ולבשתי בגדים שהיא אוהבת. חשבתי, תפתח את העיניים שתראה אותי בבגדים שהיא אוהבת. ואז באחת משעות הערב, אני כבר איבדתי את השעות לגמרי, באחת משעות הערב, המשטרה הציעה שניסע לאבו כביר. Smadar's name is written on her classroom wall with a few poems to remember her by. A full school year has gone by since the bombing. Today, Daniela is back after many months in hospital. She is alive, but no longer the same person. She has lost her memory. She can hardly talk. Daniela came back from the dead, but she cannot tell what she saw there. הקטע הזה נכתב בסוף אוקטובר, שכבר דניאלה הייתה בטיפול נמרץ במצב די קשה, קצת התחילה להתאושש, עדיין לא דיברה בכלל, שלושה חודשים היא לא הוציאה הגה, והוא נקרא עדנה, כמו ששרה אמנו עליה השלום אמרה, שצחקה שהיא בהיריון ואמרה, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, עדנה. במובן מסוים הפכנו גברת בירמן ואנוכי שוב לזוג צעיר, פתאום יש לנו תינוקת. תינוקת בת 14 וחצי, שגובה 1.75 מטר, שלא יודעת עדיין ללכת, ולא יודעת עדיין לדבר. וליד מיטתה של תינוקת, הטל בעל כורחך מתעדיית קצת, מראה תמונות, מחזיק בובות, עושה כל מיני קולות שלא ידעת שהם עדיין נמצאים ברפרטואר שלך. זוג צעיר שמתקרב ל-50, הוא מחכה שהתינוקת שלו תגדל. Every morning, Ronit walks quickly down Ben Yehuda Street. She goes directly to her job at the bank, never stopping off at a terrace. On September 4th, her husband and son ate here under a parasol. Her son was seriously injured. Her husband was killed. Kashti ala Elohim shitarev li pitom bachayim. Kashti al Eli shuazav oti. Kashti al atsmi. שנתתי לזה לקרוא. על המחבל לא כעסתי בכלל. זאת אומרת, הוא ממש לא עניין אותי. כעסתי על אימא שיכלה לגדל ילד עם שנאה כזאת, שהוא יבצע דבר כזה. מאוד כעסתי עליה, אמרתי לה, אני מחנכת את הילדים שלי על כזאת אהבה וכזה. איך יכולת לזרוע בילד כל כך הרבה רשע? Thank you.
חבר טוב. פרטים חדשים על הפיגועים בירושלים. ישראל יודעת את שמותיהם של חמשת המתאבדים בשני הפיגועים האחרונים בירושלים. זו הסיבה לגל המעצרים והפעילות המוגברת בימים האחרונים באזור שכם. The manhunt lasted 2 months. Palestinian territory sealed off. Homes searched. Massive arrests. Torture. The inquiry led to an area controlled by both the Israeli army and the new Palestinian police, a village of about 10,000 inhabitants north of the West Bank, and 4 boys from the village. These boys had been wanted for 2 years, as they had been suspected of opening fire on Israeli soldiers, then escaping. On the left, Tawfiq and Muawiyah, who blew themselves up on July 30th, 1997. On the right, Bashar and Youssef, who blew themselves up on September 4th on Ben Yehuda Street. يا ميجانا ويا ميجانا يا ميجانا يا وردي فدي عذرو بحبابينا كفى إجران من يمك بكفي نحل جسمي ونشف دمعي بكفي ولحط صورتك في وسط كفي حتى اتذكر ايام الاحباب يا ابوي يا ابوي يا ابوي يا ابوي ولا كنت أعرف إنه بيعمل هيك أشياء ولا يعني من كل حياتي إنه يعمل هيك إشي ما أشوف دلها بإشي صاير قبل وأنا بحبوش هالإشي يعني هذا الإشي أكره علي هالإشي يعني لما كنت أبقى قاعدة على التلفزيون وتصير عملية ولا إشي كمان علي هون أصير أبكي أو شو ذنبهم هدول مثلنا مثلهم إما ياتهم بربوهم وإما ياتهم بتعبوا عليهم وإحنا هين أنا بحب ابني يروح يقتل حاله في أنت بتحب الله يرضى عليك الله إحنا لن ننسى أبدا ننساهوش أبدا في قلوبنا في عقلنا بنحطه لكن شو الفايدة شو الفايدة احنا معنا خبر انه بده يعمل هالشيء لا وكمان هالعمل اللي عمله يهوم احنا لن نرضى فيه لانه شي حرام واحد بروح يجيب له كيلو بندورة او كيلو خضر روح نقتله لا حرام كل الحكي حكينا والله ما عنا اشي نحكي اي ما احنا هاي انا رايحين وقف السنة فالصحفية قدامنا شو بدنا نخرف عن الزبال كده ما ظل عنا اشي نقوله وكله حكينا على الفاضي الدار راحت الصبي راح وشو يعني بده يجي نتيجة من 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 هالصحفية ولا اشي كله هذا على الفاضي احنا لو انه ظل الولد والدار راحت الف دار مليون دار راحت وهالدار في العقب لكن الولد راح والدار راحت
فش إنسان بحب ابنه يروح، فش إنسان. لما أجوا يهدوا البيت جابوا جنود معهم، جابوا الجرافات وجابوا الباقر وبلشوا في الدار هد. فهون أنا لما هدوا الدار وخلصوا، هذاك الوقت لو كان ابني معلمني الحزام اتحزمت ونزلت ما بين الجنود ونسفتهم، طلعت أنا خالص أنا وياهم، لأنه أجوا هدوا بيتي، شو إلهم عندي يهدوا بيتي؟ ابني عمل العملية، لا أنا معي خبر ولا أخوته معهم خبر ولا أبوه معه خبر. طلع ابني من هنا إحنا ما معانا خبر شو بده يعمل ابننا. أنا اللي بيودي ابنه على الموت، في واحد بيودي ابنه على الموت. The third Palestinian body found on Ben Yehuda Street did not correspond to any wanted fundamentalist activist. A name was put forward at the end of September, refuted in October, and replaced in November by that of a student who disappeared in 1995 in circumstances which are still unclear. Like the other parents of suicide bombers, Ibrahim has never been able to bury his son. The Israeli army refuses to hand over the bodies to their families. Identification took place from a distance through genetic tests. But Khalil's family house has remained intact, as the Israeli army cannot carry out reprisals inside towns handed back to the Palestinians. من يوم رحوا له على الجامعة اعتقلوا السلطة، وبعديها صار مطارد، وبعديها ما شفتوش. أنا سؤالي ليش حرماننا من شوف الجثة؟ بس هذا سؤالي. إذا بشوف شعره من شعراته بعرفه. بديش أقول لك كل معالم وجهه وأعطوني إياه زي ما هو، أعطوني شعره من شعراته بعرف هذا ابني ولا مش ابني. ابني بيخفي عليه ابنه الواحد؟ بيخفي عليه ابنه؟ ايش الشكل يعني؟ ما ضلش فيه شكل انه ينعرف؟ ما ضلش فيه راس؟ نقول ايضا انطعط، نقول اجرا انطعط، نقول راح شقفتين ثلاثة أربعة، ما ضلش فيه راس؟ المعالم كلها بتكون في الوجه. مظبوط؟ ولا كمان راسه راح؟ وحطوا راس واحد ثاني، أنا مش فاهم كيف يعني. يعني هذه الحادثة غريبة لأول مرة أنا بسمع فيها، يعني إنه واحد يعلن عن وفاة ابنه وهو مش شايفه. مين يقول لي انه ابنه استشهد؟ الراديو؟ الجريدة؟ مين يقول لي؟ Israeli pacifists attended Smadar's funeral. Leaders of the labor opposition mixed with Arab friends of the family. Palestinian Authority delegates also attended, despite the territory's closure. Smadar was buried alongside her grandfather, a pioneer of Israeli-Palestinian dialogue, a man who knew that mutual recognition was imperative before it was too late. General Mati Peled. He was one of the first Israelis to meet Yasser Arafat in the early 80s, but he did not have enough of a following to prevent blood from being shed. The blood of his little Smadar and the blood of others. קראו לו אחר ישראל, קראו לו אשפיסט. הילדים שלי גדלו בהרגשה שהוא מנודה בגלל שהוא רוצה שלום. והיום זה קצת עצוב שכשמדברים על השלום וכולי, בקושי מזכירים אותו. אבל הוא באמת הקדיש לזה את חייו. את המחצית השנייה של חייו. כן, יש בזה משהו מטרגדיה.
ממש מטרגדיה היוונית אולי, מטרגדיה באיזשהו סוג. In the smart districts of West Jerusalem, behind this blue door, behind this paper dove hung up by a child, lies the short life story of Sivan Zarka, age 14. Her parents immigrated to Israel just before she was born. They divorced a few years later. Sivan a eu 14 ans, deux mois avant l'attentat. Et elle est... Elle symbolisait parfaitement les raisons pour lesquelles on était là. Moi, j'ai vécu 17 ans en Tunisie. Et 17 ans, j'étais un petit peu en instance de partir, puisqu'on a toujours su en Tunisie qu'on poursuivrait après en France. Et après, en France, tout imprégné que j'étais de la culture française, je ne me suis jamais senti complètement intégré. Je ne me suis jamais senti d'attache à la terre, chose que j'ai découvert et que j'ai apprécié. Que sa mort fasse partie de l'histoire du pays, ça ne fait aucun doute. C'est comme un petit peu un combattant qui serait tombé à la guerre. C'est juste que ça ne sert à rien, en fait. Cette mort-là ne sert à rien, ni pour nous, ni pour ceux qui l'ont perpétré. After the bombing, Nurit went to England with her youngest son, a voluntary exile, a whole year far away from Jerusalem. אני חושבת שהמקום הזה בגד בנו בצורה הכי צינית שאפשר. לקח מאיתנו את הכל, רצח לנו את הילדה שלנו, לא שמר עליה, כפי שהיה צריך, ואין שום סיבה שאנחנו נמשיך לחיות שם. אני חושבת שצריך באיזושהי צורה להחרים את המקום הזה עד שהוא יהיה שפוי, להחרים אותו. אני חוזרת, כי יש לי שם בן חייל, ואני מאוד אוהבת את העבודה שלי, ואני מאוד קשורה לשפה, וזה התחום שלי, וזו בעיה קשה מאוד בשבילי. כי אישית אני מאוד הייתי רוצה לנתק מגע עם המקום הזה. אין לי מה לעשות שם ואין לי לא מה לדרוש ממני, נגיד ככה. In their Jerusalem home, there are no women left. The mother has left, and the little sister is dead. The younger son has just been called up. The elder is finishing his military service in a combat unit. Their grandfather was a general before becoming a pacifist, and they hesitate between blue jeans and uniforms. הבן שלי לא היה הולך להתפוצץ עם אף אחד. זאת אומרת, הבן שלי משרת ביחידה מובחרת, אבל אני יודע באופן ודאי שאם היו לוקחים אותו לשרת ביחידה אחרת שהתפקיד שלה לא סימפטי בעיניי, הוא לא היה הולך. הילדים שלי לא היו רוצחים אף אחד בדם קר, בטח לא ילדה בת 14. אבל הילדים שלי מעולם לא הושפלו, והילדים שלי מעולם לא רעבו, והילדים שלי זכו להשכלה מסודרת ולבית חם ואוהב, ואף פעם לא פרצו להם לבית באמצע הלילה, ואין לי כלים לשפוט, אין לי כלים לכעוס. לא רוצה גם, חבל. שמחזיקים במשך 30 שנה עם שלם בדיכוי הכי משפיל, הכי מחפיר, הכי קשה. מה הם חושבים שיצמח שם? הרי החבר'ה האלה, איפה הם נולדו? מה, לאן יש להם לחזור? הם נולדו בזבל. הם נולדו בזבל באופן מילולי. לאן יש, מה יש להם להפסיד? אז בכל מקום יש עשבים שוטים, בכל מקום יש רוצחים, בכל מקום יש כל מיני אנשים. אבל פה אנחנו ממש מטפחים את זה. אנחנו מטפחים את זה בלבד. אנחנו מדכאים כל צד אחר שם. כל הנהגה שפויה, אנחנו מדכאים את אנשי הרוח, אנחנו מדכאים את הידע, אנחנו מדכאים
יש ביקורת שם על ספרים, מה מותר לקרוא, מה אסור לקרוא, זאת אומרת, זה אנחנו דואגים יפה מאוד לדכא, ואנחנו מעודדים את התפלצות האלה. זה דבר ידוע, אנחנו מעודדים את זה, אנחנו כאילו רק בזה עסוקים. Every day, Mohammad Sawalha asks his sons to take him to see his house, which the Israeli army have sealed in retaliation. He is 87. Bashar was his youngest child, the one who should have brightened up his twilight years. Mohammad Jarara is 76. Had his son lived, he would have become a mason alike his father. Their house was the most beautiful in the village. When a Palestinian carries out a bombing, he knows that a collective punishment will be inflicted on his parents. Their house will be destroyed, their relatives thrown out, the village sealed off and deprived for weeks. Dozens of men will be arrested. Their brothers will be tortured. The Israelis have developed a special method of sealing a house to render it inhabitable. Soldiers seal iron bars between the arches, fill the rooms up with barrels. Then they pour tons of concrete into the barrels and on the floor. On December 15, 1997, soldier Shahar S. signed his work. On that day, Muawiyah's brother was in the hands of the Israeli special services. يعني لائحة الاتهام عندي بتقول انه طعم اخوه بطيخة وشوية خضرة. يعني لو يلاقيني مين ما يلاقيني في الشارع ويقول لي بدي الخضرة اللي معك بدي كذا بعطيه مين ما يكون يهودي مسلم مسيحي مين ما يكون لأنه أنا عربي والعربي عنده هاي الشغلة إنه الكرم كيف مع أخوي يعني بديش أنا أطعمي أخوي أنا منشان أنام ساعة منشان أنام ساعة قلت له شفت أخوي أنا شفت أخوي ثلاث أربع مرات خمس مرات اعترفت له بعدين بدي اتريح بدي انام لما 12 يوم ليل نهار على الكرسي مشبول قلت له شفت اخوي اخرى مره كمان بدي انام بتخليني انام قال لي بخلي قلت له شفت كمان مره صرت لما بدي انام اقول له شفته كمان مره فيش ما فيش حل يعني. انت كذاب في جميع الطرق شو ما تقول له فيش صحيح معناته مثل ما بده هو انت بدك تقول مثل ما بده هو بغض النظر صح غلط بده يقول Long before the bombing, the village had already had its fair share of deaths, reprisals, and destroyed houses. With the years, grass grows on the walls, and floors without roofs are used as verandas or music venues. After 30 years of occupation, 10 years of uprising, and 5 years of peace process, nothing has really changed since the childhood of the four boys in this story. The Israeli army still surrounds the village. One needs a permit to travel, a permit to work. Freedom is merely a word in a song. كانت انتفاضة. هسا في له أخو بشار اسمه أكبر منه بسنة اسمه أيسر. اعتقلوه. أخذوه ما دريناش عنه بعد 18 يوم الصليب الأحمر أخبرنا عنه في له زيارة في يوم كذا على أساس الزوره. فاجأنا بالزيارة وإذا هم بالتعذيب عذبوه تعذيب الحيوان يعني ربنا أمرنا إن نرفق بالحيوان لكن هذا إنسان عذبوه تعذيب بدون فيش ضمير فيش إنسانية عندهم السجائر الدخان في إيديه كاينين يطفوهن في إيديه وكثير التعذيب فاتحين ثمه طبعا من هون مخيطينهن ماخذينه على المستشفى هم بنفسهم هم يعذبوا فيه ماخذينه على المستشفى مخيطين من هون هسا أخوه اللي أصغر منه صار عنده ردة فعل شاف أخوه اللي أكبر منه كيف تعذب بالصورة هاي دايما خايفة عليهم من إزلزيس على البلد أسكر عليهم الباب وأخبي المفتاح في عبي من الخوف بديش يخرجوا
مش اللي كانوا بالانتفاضة. صدقني ما أرضى أخليهم يخرجوا، هقول خلاص إجا الزجاج ضبوا حالكم في أوضة، ننضب الأوضة وأنا أسير أنضفض. خايفة عليهم، قام الخوف لحقني يم في إدني. إجا A childhood under occupation. The growing desire to revolt under the omnipresent threat of the Israeli military antennae just above the village. And the land, coveted by Jewish settlers, confiscated year after year. A homeland dwindling away. اللعبة تاعت الصبيان بالانتفاضة بعد الحجر. مش اللعبة اللي مفهومها يعني سيارة صغيرة أو موتوسيكل أو كذا أو لا غيره. الألعاب اللي كانوا بيلعبوا فيها العالم اللي الله مهدي باله ليكون عمرك 7 سنين أو 8 سنين أو 10 سنين ويوم وبعديها يمروا عليهم 10 سنين فوقيها صار عمرك 20 سنة. شو اللي عملته؟ لا تعلمت ولا درست ولا شفت إشي من الدنيا وضاع من عمرك 10 سنين. How does one become a fundamentalist? Why did these four boys, who had been nationalist activists close to the Palestinian left, join the harshest wing of the Hamas movement? Why them and not others? No one knows, except for those who recruited them. Those who knew how to detect the flaw, the disarray, the quest for simple answers and absolute leaders. صار يصلي ويعبد ربه غير هيك ما بنعرف عنه شيء. يعني ما بنعرف انه متحول الى التيار الاسلامي او متشدد بهذه الطريقه. ما بنعرف يعني احنا ما بنعرف شيء حقيقه. ما بنعرف شيء، بالعكس احنا بنشوفه انسان عادي جدا. لما كان يجي عندنا كان انسان عادي عادي جدا، يعني يمزح مع الاولاد ويمزح معنا بكل سرور وبكل اطمئنان. يعني ما في كان عنده، ما كناش نشوف العقد اللي بيخرفوا عن الاسرائيليين او اللي بيحكوا عن الاسرائيليين. بالعكس كان انسان طبيعي جدا، ما كان عنده اي تطرف. كنت انا بالجامعه الشيوعي وهو كان يعني متدين نوعا ما. خليل كان فتح طبعا، وقت ما تعرفت عليه فتح كانت فيما قبل عمليه السلام كانت بتمثل له الاتجاه اللي هو بده اياه. طبعا لما صارت عمليه السلام واجت السلطه على المناطق هون صار في بعض الممارسات للسلطه اللي خليل ما قدر يستوعبها. بعرفش اذا بتذكر احداث غزه ولما صارت اول اشتباك بين الشعب متمثل يمكن كان باكثر جانب حماس وبين السلطه، وبلش اطلاق النار بين الشعب والسلطه. كان هذا ما مستوعب، يعني مش مستوعب من الناس كلها. طبعا الناس المؤطره وخصوصا اعضاء فتح يعني كان في بعض كثير ما مستوعب هاي التجربه. فطبعا خليل دور على جانب او تنظيم اللي يمثل شخصيته. The town of Annapolis celebrated the departure of the Israeli army in December 1995. This building was used as a military prison by the Turks, the British, the Jordanians and the Israelis. All kinds of political prisoners and resistance fighters have stayed within its walls. Today, it is the headquarters of the Palestinian police, the beginning of independence, but also of internal repression against those who refuse the peace agreements. We were allowed to film the premises, but we were not told what happened to Khalil al-Sharif since the Palestinian police tried to arrest him. We were told that the four boys from the village had given themselves up to their national police in order to escape the Israeli army. We were not told how they managed to leave their cell in September 1996. We were just given this photo, taken on the roof of the Nablus prison. لو في مثلا كاسرين قفل بنقول اه والله هم هربوا، معهم مفتاح والله انهم فتحوا وهربوا، لكن لا في كسر بالقفل ولا خلع في الباب، كيف هربوا من السجن؟ لولا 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 السلطه فتحت لهم وإلهم خاطر إنهم يهربوا وأخذوهم بالسيارة. اتفقوا مع اليهود شكون؟ اتفقوا اتفاق. هم باليهود نعلم بالغيب إحنا؟ ربي يخلص حكي، بس يخلص حكي من العرب ومن اليهود. أنا هاتش الجهتين بدي أحكي.
ليش بيسبوا على اليهود؟ على الجهاد. Dove Valley, the Valley of the Outlaws. Here they lived on the run from both Israelis and Palestinians. The noose was tightened around their necks. They had nothing left to lose. Having spent a year in hiding, when the Hamas suggested they die to kill, they were ready to do just that. הכאב הוא בלתי נסבל. הכאב הוא כל כך חד וכל כך עמוק וכל כך פה בשביל להישאר לעולם, שאני לא דמיינתי לעצמי סוג כזה של כאב, ולא דמיינתי לעצמי שזה יהיה עד כדי כך כואב. זה לא דבר שמרפא ממך לאלפית השנייה. זאת אומרת, אם אני מחלק שנייה ל-60 חלקי שניות, ב-59 זה החלק הדומיננטי. כל מילה שאני מוציא מהפה, כל מבט שאני מסתכל, כל עלה שאני רואה, כל כביש שאני הולך עליו, כל דבר. Ma plus grande colère, en fait, c'est de... C'est le manque que je peux ressentir maintenant de son absence. Ça me paraît une colère contre le... beaucoup plus globale par rapport à l'existence en général où on est là et on ne donne pas trop les règles du jeu, on sait juste que il y en a qui meurent et qu'il y en a qui meurent, il y en a qui continuent, il y a des accidents et puis il y a des attentats et puis il y a des maladies et puis et jusqu'à maintenant on n'a pas la finalité de tout ce manège là. C'est ça peut paraître curieux, mais c'est un petit peu ça ma colère en fait de pas savoir où elle se trouve. הדימוי של מה שקורה לה באמת במציאות הוא מזעזע, אז אי אפשר למלט מזה לרגע אחד. לרגע אחד, אני לפחות לא יכולה לחשוב מה באמת מתרחש איתה, עם הגוף שלה, מה שהוא היא. זה גם לראות אותה במצב כזה ולעזוב אותה. העניין שנטשתי אותה, נטשתי אותה ברגע שהייתה הכי זקוקה לי. ומה, כל פצע בגרות, אני הייתי מכניסה 5 שעות של מחשבה, ופתאום אני רואה אותה כך, ואני עוזבת, הולכת. ומה אנחנו יודעים? אולי היא כן מרגישה משהו? אולי היא כן יודעת? אנחנו לא יודעים הרי כלום. את עוזבת אותה שם, בדרגש כזה, בתוך מקרר, זה זוועה. זה, אני לא חושבת שיש, זאת אומרת, אחרי זה אין חיים. בתזכר, טייב וטוב, מניח, כן. بتذكر كل إشي ابني ببقى ناعم قلبي الفراش وبتطلع بتذكر كيف كان يقول لي كيف كان يخدمني بتذكر لليوم امه بالليل بتقوم تفتح الباب الساعة 1 الساعة 2 بتفتح الباب يمكن يرجع بتقول يمكن يرجع يكون معهوش مفتاح ما نصحاش عليه كيف يدق علينا كيف كذا كيف كذا يسهر معنا لما نسهر نغني يعني مرات نرقص بس يعني هو قليلا ما كان يرقص كنا دائما نحط فيروز وجوليا بطرس ونسمع هاي الاغاني بس اكثر شيء كان خليل يعشقه لما احط قصة محمود درويش مديح الظل العالي كان في مقطع كتير يشدنا لبعض لما يقول محمود درويش كم كنت وحدك يا ابن أمي
For the first time since the bombing, Michal's parents walk down Ben Yehuda Street. Their daughter is 15. There are scars on her young body, and she lives in fear, perhaps for life. היה לה מזל, היה לנו מזל. מזל גדול אפילו, להתחשב באפשרויות. היא נפצעה. נכוותה. היה לה רסיס קטן, ראש של מסמר בתוך המרפא, כשהיה שם חודש ומשהו עד שהיה אפשר להוציא, וגרם הרבה כאבים וסבל. Today, they embark upon a short journey, which will, however, take them very far. To go to the other side. To transgress the laws of war. To try to understand what happened to their child and to children of others. It is a conversation, or rather a sort of consultation. Israeli parents with a Palestinian psychiatrist. First, I couldn't imagine these guys as human beings. I tried to picture their faces, but I only saw an object, a bomb, not the man behind the bomb. And then I thought myself, I'm afraid to donate my organs after death. So how can somebody torn himself to pieces? I mean, what's inside his mind? And I don't know, maybe you know something about that. Maybe you can give us an hint of that. What's the mechanism inside? Yeah. Well, I think it's a very difficult and complex story. But I think, in conclusion, it is an act of despair where people carry the burden of the national defeat. Them, and they want to avenge this by sacrificing themselves, and we're in a culture where sacrificing yourself religiously and nationally is encouraged. You know, the first time I was alerted to this was a few months before the Intifada in 1987. A few months before that, I was in my clinic. And I saw a young boy who said to me, I am not ill. I came here to tell you that I need a bomb. If you can help me to get a bomb. I said, I don't deal with this kind of thing. But anyway, why do you want a bomb? I thought he was crazy. Because he was very suspicious and he didn't want anybody to hear. And he denies that he's ill. And usually psychotics do that first thing. And he said, because I've been working in Israel and I've been thinking about our story with the Israelis, and I believe that it is very difficult to win over them. It's very difficult to achieve the end of the occupation. It's not possible to have our own state. And the only way to, if we're going to live is humiliation for the rest of our life. So I've been thinking about it, and I decided that if every one of us would go in Israel, kill himself, and kill a Jew with him, we will all finish. עם אנשים אחרים, זה פשוט הזוועה הכי גדולה שאפשר לתאר מבחינה אנושית. ואני לא מקנא את האימא הזאת שנמצאת במצב הזה, את הדברים שהיא עוברת בינה לבין עצמה,
לא נתנה לו בכלל, בכלל, בכלל. אני מאוד אראה בו, מאוד בסקרנות את הסרט, כדי להסתכל על המבט שלה, על העיניים שלה. מאוד יעניין אותי. אבל אני לא מקנה בה לרגע אחד. بعدين هالشيء ما كناش متوقعين انه المجرم يتوداهم بالاربع من حاره واحده يعني ما بعمرها صارت قلت لك يعني نفس العين حماس من البخول بقول والله هاي جرامي صحيح غلط صحيح غلط شو بعد ما تقتل واحد تكون توهيت فيه غلط صحيح غلط صحيح اذا شوف انت كيف واحد بقول لواحد لو قلت لابن يوسف انه يقتل ابوه بقتله كلام مقتلك يعني شوف لحد وين هذا حزب هذا هل الاسلام هذا إسلام؟ אני לא מתאר לעצמי שמישהו מפיק שמחה והנאה מפיגוע. מצד שני, אתה צריך להיות לגמרי אטום כדי שלא יעבור לך בראש שאנשים פוליטיים מסוימים, כמו למשל ראש הממשלה שלנו, פיגוע כזה בקונסטלציה מסוימת משחק לידיו. אני לא אומר חלילה שהוא שמח מביגוע, אני בטוח שלא. אבל עד הודעה חדשה, החמאס וביבי נתניהו נמצאים באיזושהי קואליציה רעיונית, שבה בהחלט יכול להיות ששותף אחד בקואליציה עושה פעולות טרור, והשני משפשף את הידיים בענה. אל-קווה הוא כל-חק. ישראל קווי. תלעת ען אל-חק. ما בדה. لا بدها صلح ولا بدها سلام ولا حرب ولا سلام بدهاش حرب وبدهاش سلام ايش نعمل احنا العرب كلها بتطنب علي على اسرائيل بتقول لهم بدنا سلام بدنا سلام مش كابلي. بدنا صلح بدنا هذا مش راضي طبل انت طرش السلام واحد يطرش ما بسمع ضلك طبل بسمع الطبل بسمعش في مثل هذا بيقول طبل عند طرش واسرائيل هيك لا بدها سلام ولا بدها صروح ولا بدها ارض האמת שמה שאני עושה היום אין עיתונים ואין רדיו ואין טלוויזיה ולא פוליטיקה ולא מעניין אותי כלום אני האמת שאני נורא מבולבלת יותר איש שלום מאלי אני לא חושבת שהכרתי שהיה מוכן לוותר על הכל למען השלום. וחורה לי שפגעו באחד כזה, איפה הראש שלכם? אני נורא מבולבלת מבחינת מחשבה פוליטית. זאת אומרת, אני יודעת שאנחנו צריכים לסיים את כל הפרשה ומהר, וזה לא ייתכן שהמצב הזה יימשך שולט ונשלט, זה ברור לי. אבל אני מבולבלת, אני מבולבלת. אני לא רוצה להעביר את הבלבול הזה לילדים שלי, כי כל הזמן חינכתי אותם בצורה מאוד למען השלום, אבל היום אני מבולבלת. עוד לא הסתדר לי בראש. I feel that in some way our lives and their lives and death were glued together in this one moment when they pulled the bomb that killed them and injured my daughter. Yeah. Somehow our lives are connected. Yes. Now, of course, we could say we're not interested in their lives. It's bad enough what they've done to my daughter, but I feel that this kind of closure, that it's something that's expected from me, and I don't want to behave accordingly. I feel that maybe the soldier inside of me will arise when I'm in front of these people. And maybe I will not say it, but maybe I will feel that they are responsible. They played some part
I'm afraid that we are going to sit in front of each other without being able to talk and looking at the down. Yeah. They will be shy and we will be shy, maybe. Look, by meeting, you know, you meet the families of the Susan Boma. The meeting itself, I think, is a sign of courage on both sides, because you then accept, and they do accept, that each of you is a human being. That's important, because in the process of hate, you dehumanize the enemy. That is a very important step. Now, the other thing is that for the feeling of humanity to continue, you need what you can call empathy. Empathy is when you put yourself in the position of the other. You're welcome, sir. Thank you. Alan. Nice to meet you. I'm Kanan. Nuit. I am Rami. Ahlan wa sahlan. You're welcome, sir. Thank you. All right, have a hello, seat. Hello, everybody. البنت موجودة بنتهم مش هيك؟ مريضة طبعا مريضة. She's still alive, yeah? Yes. أول شيء بنتمنى لها الشفاء العاجل. وتعيش في أمان. And she will live in peace. وفي سلام. وتضلها موجودة بين أمها وأبوها. And she will stay forever with you. وإخوانها. And help us. ثاني شيء أنا أخوي افتقدته. واستشهد لن أراه أبدا. مش راح أشوفه. لكن أنتم موجودة بنتكم ونتمنى لك كل المرضى اللي تصاوبوا في هذه العمليات الشفاء العاجل. Well, I want to tell him something. We both, I mean all my family, we believe in peace between the two people. Well, هو وعائلته يعني بيأمر بالسلام بين الشعبين. And we think that Palestinians have the right to have their own land. والفلسطينيين بيؤمنوا إنه الفلسطينيين إنه لازم يكون إنهم الحق في وطنهم وبلاد دولتهم. And after my daughter was injured, we didn't change our opinion. I mean, we think the same. And even myself. Language was a barrier, so they all spoke with their hands, and Arabic and Hebrew blended. They ate together, and the Palestinian child climbed onto the Israeli mother's lap. They had coffee, a strong, bitter Arabic coffee. When Youssef's father came in, they shook hands. Then they walked around the village and paid a visit to Bashar's mother. They did not resolve anything, but they had spent a day together, and little by little, they had met each other. هل لبنات بيت أخير؟ عشان أسور. أسور لك هل لبنات بيت؟ بو أسور. عاد شيء تزور نقيد ألف. أه؟ عاد شيء تسي تصفى من بو مكفر شلان زي أخشى بيت. تمرين تمرين. نمت سوم من بو قولين لبنات بيت.
אחד בפנתר? בסוף יהיה שלום, בסוף תהיה מדינה פלסטינית. בסוף רמת הגולן תחזר לבעלי החוקים, בסוף אנחנו נצא מדרום לבנון. הרבה מאוד אנשים ימותו. הרבה מאוד בתים יבכו. עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה. תהיה פה התפוצצות שאף אחד לא יוכל לשלוט עליה, אף אחד לא יוכל לחזות אותה, אף אחד לא יוכל לרסן את היצרים הלוהטים משני הצדדים שיפרצו כמו אש ותשרוף את כולם. ואחר כך יקימו מתוך ההריסות את מה שאפשר יהיה להקים.